אז קניתי את הקרן שבמבה האדומה, כאילו טרנד, אבל עכשיו זה חלף, אבל עדיין ניתן את זה, כי מצאתי את זה תעשי ככה. אוקיי. ובשביל. אוקיי, תעשי ככה. תעשי. אני אשמעי? כן. על הגלידה? כן. אוקיי. אבל שקית היית צריכה לעשות את זה. טעים? זה סתם שלקתי מלטות. כן. וואי. טעים. לא. 12 שקלים, טעים צריך להיות. טעים. טוב, בוא נעשה להם ערב משלי. לא, לא. מדורג 4 מתוך 10. 7 מתוך 10.